להבטיח שיחזיק מעמד יותר מדור אחד, אני אחליט את השאלה, אני אעשה את זה בצורה, ואני מבקש סליחה מה קרה בשביל לצורך הדיון. אתה מציע לנו בעצם דרך של בערות. כלומר, אתה אומר, בואו נחדש שנייה את היכולות, היומרות האינטלקטואליות, הרוחניות, את בית המדרש, ובואו ניתן למופלט לדבר, בואו ניתן לרגש המזרחי לדבר, ושואלים פה בקהל, בעצם זה נחמד, זה חביב, אבל זה לא יחזיק מעמד, תסתכל מה קרה במזרח המזרחית כשהגיע לארץ, מה רמת הפירוק שלה. אני רק רוצה לשים עוד דבר, שאני יודע שלך יש ביקורת, אמרתי על איזשהו מאמר שכבר לפני כמה שנים, ביקורת חריפה מאוד על הציונות הדתית ועל הנוער שלה כלפי האוכלוסייה המזרחית, ואני חושב שזה הזדמנות לומר כמה מילים, אין לנו עוד הרבה זמן, נכון? המשגיח פה עומד 3 דקות. אתה... לא, אני לא יודע בקטגוריה עכשיו, זה לא היה טובים. אני רוצה דבר ראשון גם לחלוק עליו, אם אפשר במשהו אחד. לא קשה להיות יהודי, פנאט להיות יהודי, הכי כיף להיות יהודי. דבר כזה עם הרמליאב שלנו לפני שבדיוק בכניסה. ממש זה מה שנפגשנו אחרי הרבה זמן, אמרנו שזה אולי המסר המרכזי, פנאט להיות יהודי. הדת היא לא החלק הרע בחיים שלנו, אלא החלק הטוב בחיים שלנו. החלק הטוב והחלק הכיף בחיים שלנו. אנחנו יודעים, יש לנו פסוקים מפורשים בתורתנו מתוקה על הדבר הזה שאומרים עבדתם את השם בשמחה ובטוב לבד, ובטוב לבד, זה מה שצריך להיות, זה הדבר הראשוני שאנחנו מדברים עליו. זה צריך להיות דבר נעים וטוב. ובהקשר הזה, ההצעה שאנחנו מציעים היא לא הצעה שאני אומר שהיא האידאה, היא לא האידאה. כשאני אומר על ההצעה המסורתית מזרחית, אין אף מסורתי שיגיד זו האידאה. חס ושלום, הלוואי כל עם השם צדיקים ונביאים, הלוואי כל עם השם מושלמים בתורה ומצוות, כל מסורתי יגיד את זה. אבל אנחנו יודעים שיש אנשים שבדרך, מתוך אידיאולוגיה מוחלטת, ברגע שיש להם שבר, אז הם בורחים לגמרי החוצה. ואז אתה אומר, לא, חכה רגע, יש לך בשלב הזה מקום של ביניים שבו המסורתיות המזרחית מציעה לך תחנה של עצירה. הרב המזרחי, אחרי הרב עובדיה, הכי נערץ, זה רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן מברסלב חשב שהוא מקים חסידות מזרח אירופאי, הוא הקים חסידות מזרח תיכונית. אמר לי פעם צביקה יחזקאלי שהוא היה עם הילד שלו באומן, והילד שלו מסתכל מסביב, חוזר בתשובה בהמונים מזרחיים של ברסלב. הוא לא, אבא, יש פה הרבה אשכנזים, כאילו, לא יודעים איך יש פה כל כך הרבה אשכנזים. ורבי נחמן, כשאנחנו הולכים לפרשנות המזרחית לתפיסה של רבי נחמן, נגיד נלך למשפט הגדול של רבי נחמן, כל העולם כולו גשר צר מאוד והעיקר לא לפחד כלל. איך מבינים את זה בדרך כלל? אומרים כל העולם כולו גשר צר מאוד והעיקר לא לפחד כלל, תלך על הגשר, אל תפחד, אתה לא תיפול. אומרים הרבנים הספרדים של ברסלב, לא, זה לא הפרשנות הנכונה. כל העולם כולו גשר צר מאוד והעיקר לא לפחד כלל, לא הכוונה, אל תפחד כי לא תיפול, אל תפחד כי בטוח תיפול. הנפילה היא חלק מהחיים הדתיים שלנו, חלק מהחיים הלאומיים שלנו, חלק מהחיים האישיים שלנו, אז אתה תיפול. אבל תדע שאם אפשר לקלקל, אפשר לתקן, ואין שום ייאוש בעולם כלל. יישר כוח. הרב יגאל, אני מסיים לך ונשמח בדברים שיש פה מחנכים, אנשי חינוך, איזושהי קריאת כיוון, אלה דברים שאמרתי את זה. אני חושב שאבישי מתאר את הציונות הדתית האידיאולוגית כאמונות מוחלטות שגורמות להתפקרות. אם הבנתי נכון, חלק. הבנתי נכון? מה תשתדל לדבר? לא, אני רוצה להבין. אני רוצה לענות על זה, בסדר. ואני רוצה לומר כך, דור דעה לא יכול להסתפק ברגש. החילון של 100 שנה הוא בגלל שהדעת התפשטה בחיים. אין תחום שהדעת פה מסולקת. איפה שיש דעת, יש התפתחות והתקדמות. וגם הציור האידיאליסטי הזה שהעולם הספרדי הוא לא מוכה שוק על ירך על ידי העולם החילוני הכללי, מוכה שוק על ירך, אנחנו מכירים את זה מקרוב.
במהפכה של הרב עובדיה זה החזרת עטרה ליושנה וזהירות אותה מדקדק בתורה ובמצוות, אבל אחרים זה מאוד לא פשוט, זה ציור אידיאליסטי וזה, אידיאלי וזה, אני לא הייתי עושה, אני מסכים איתך שאף אחד לא רואה בזה אידיאל, רואים בזה בדרך הם יותר, אני מסכים, אבל אני חושב שההתמודדות עם הדורות שלנו צריך להיות בדעת, ואני חושב שהדרך להתמודד, כל השאלות החדשות שבאו לעולם, אסור לפחד מהם. כשהוא דיבר אסור לפחד, כן, אסור לפחד לשים על השולחן את השאלות הכי קשות שאנחנו הרבה פעמים לא נעים להם, או כי הן מביכות, או כי אין לנו באמת תשובות חדשות. כן, סוגיית הלהט"ב, אנחנו מפחדים מזה פחד רבה, וגם יוכלו לו את הראש אם להגיד מה אנחנו חושבים בסוגיה, ואני מוכן ללמד את הסוגיה 8 שנים, כל יום אני מתחדש בתורה. מה צריך לענות בעולמה של תורה כעמדה מוסרית, רוחנית, רציונלית לשאלה הזאת? אני כל היום מתמודד, קורא את כל הספרות הפמיניסטית ושומע את טענותיהם, גם הכלליות וגם נגד התורה, ושואל את עצמי את השאלות הקשות שלהם. יש לי תשובה מעבר להגיד כך כתוב בפסוק, זה לא נכון או כן נכון? כל ההתמודדות הזאת עם השאלות הקשות, לאומיות, גזענות, כן, כל השאלות האלה הגדולות שיש שם בחלל האוויר, חייבים לשים אותם על השולחן, גם אם אין תשובה. היום החתירה לחפש תשובה היא התנאי לצמיחה, פעמיים. פעם אחת של עולמה של תורה, כך הוא גדל לעולם, לאורך כל ההיסטוריה, נפגש עם שאלות קשות של ריבונו של המניח בעולם. והוא חייב מכות שוחט על ירך את היהדות, זאת אומרת שהיהדות צריכה להעמיק שורש, לתת תשובות חדשות שבאמת לא כתבו לפנינו, והשאלות האלה לא יתננו בחלונו של עולם. לשים את השאלות האלה עם התלמידים, לא לפחד ולברר אותם, לא לכם לשים אותם, והתחדשו חידושים גדולים בעולמה של תורה. והקריאת הכיוור המוסרית הרוחנית שתיוולד בתוך בית המדרש ותיצא החוצה אל המרחב הציבורי הישראלי, זה לאט לאט את הבשורה הגדולה. כי מציון תצא תורה, היא צריכה להביא חידוש לעולם. וזה יכול להתחולל בעולם שאיננו ממוסגר במחשבות האוניברסליות שבסוף מחשבות עולמיות אנושיות. יש לנו תורה, כמו שהאבישי אמר, תורה מתוקה בדבש, אבל כתוב עולם בחוכמה יסדת. כלומר, העולם נברא בחוכמה. הכל נמשך בחוכמה, גם הרגשות המתוקים שאבישי דיבר עליהם, זה מלא בבעודות שלו, אני מקנא ברגשות המתוקים של העולם הספרדי, אני מסכים אשכנזי, מסכים כזה שאין לי את הרגשות האלה, שאני רואה את חברי הספרדים, צריכים להשפיל את המסוסה בהתרגשות קרות, זה לא יעזור שאני אחכה אותם, אני אעשה ככה, אני אעשה נשיק, אז פשוט צריך לאהוב את זה, נכון? צריך להב, אז לא זכיתי, אבל כל אחד והתפקיד שלו בעם ישראל. הרב יהודה, אנחנו נסיים איתך כן, אני רוצה לומר שהוא דבר לא חלק מהדיון, קשור מאוד. הייתה פה הצבעה בהתחלה, ואני הופתעתי מכמות הידיים שהורמו קצת, ואני עושה חשבון שאין כאן הרי מישהו שהרים את היד רק כי לא היה לו מבין מהשכן שלו. זאת אומרת, וההפך, כן יכול להיות שמישהו לא הרים את היד מכיוון שלא היה לו מבין, אז זה הרבה. אני רוצה להגיד לכם, הבוקר הייתי בישיבה לסוגיה הזאת, במקרה קבעו אצלנו במכללה דיון על הנושא של ההתמודדות עם סוגיית קראנו לזה דתת שבתוך כדי ישיבה שינינו את המשרד. יושבה שם ראשת אולפנה ותיקה מאוד, ואמרה ככה, עובדה, אמרה עובדה. היא ארגנה איזה יום עיון באולפנה שלה על הנושא הזה, והיא חיפשה בוגרת דתל"שית. אף אחת מהבוגרות שהיא פנתה לי שיודעת שלא שומרת שבת, לא הסכימה להופיע בתור דתל"שית, כי היא לא מכירה בו, היא לא דתל"שית. החלפנו תוך כדי דיון את המושג מדתל"שים לדתיים על הרצף. הייתה פעם, והיא אמרה, מעל גיל 40 או 45 אפשר למצוא אנשים שמצהירים שהם דתל"שים. אנחנו נמצאים היום בעולם, זה חלק מהסיפור גם המודרני וגם המזרחי.
אין היום את אותה בעיטה ביציאה החוצה שהייתה כאן. יש אנשים שהיו בערב בהקפות של שמחת תורה ובבוקר בריקודים בנובה. אני יודע בשמותה. והם חיים עם זה. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אני אומר שאנחנו חלק מהשיח שלנו, אנחנו צריכים להפסיק לדבר בכלל על המושג הזה של בית להשם. אפשר לדבר, אצל הספרדים מדברים על מתחזקים, נכון? זה השיח, הם מתחזקים. אפשר לדבר על ביבול, מה שאוהבים את הספקות, בשפה הזאת. אי אפשר לחתוך יותר את החיתוך הזה שזה לא איתנו וזה בפנים, וזה גם אומר משהו לגבי היחס לדבר הזה. זאת אומרת שכשואלים פה בחדר מי יש לו ילד שיצא מן הדרך, לא לחשוב במושגים של תאונת דרכים נוכל להתחזק בינינו. הוא יצא מן הדרך, הוא עוד יחזור. זה תלוי באיך אנחנו נחבק אותו פנימה. אנחנו נפשיר לנו עוד שתי שאלות מהקהל, אז שני זוכים. כמו שאמרנו, שאתה מנהל את הזמנים עכשיו. אנחנו בסימן שיתוף, וגם החלק הבא שהוא אולי חשוב מבחינתנו, הוא להושיב צוותים פה, התחלה של צוותים בשולחנות עגולים. אני בגורל, בסדר? לא אאפשר שאלות לכולם, יכולנו לשבת פה עוד שעות. אני רק אגיד שהתוכנית שאנחנו מייעדים היא בדיוק לפגוש מהדמויות האלה ואחרות במפגשים ארוכים, לשמוע אותם, לדון איתם ולדון אחר כך. אז פה אני אאפשר שתי שאלות, יש פה שני המצביעים הראשונים. חבר, חזקי. טוב, תודה על בוא תעבור במקומתך. תודה על הדברים המעניינים. רק תגיד שם ואיפה. לי קוראים לי א' חזקאל, אני גר בהר הזיתים. לדעתי... מה אתה עושה בחיים? אני מורה, מלמד גמרא. הייתי שמח לשמוע, קודם כל מה התרשמתי, קודם כל היה מאוד מעניין אותי, לדעתי כל השיח של החצי שנה, השעה האחרונה, פסה, לא רלוונטי, זה שיח של לפני 25 שנה. אני שמעתי את הרב שרמן מדבר על זה שפעם קראו לו דתי פיסטוק, והוא התבייש ללכת, ואנחנו צריכים זה, וכל השיח הזה של צריך לענות על שאלות באמונה, זה לא מעניין אותם היום, את החבר'ה האלה. זה לא מה שמפריע להם שאלות באמונה. אני שואל את הרבנים שנשמח אם כל אחד ייתן תשובה קצרה. מה שהרב יהודה אמר בסוף, מבחינתי זה הרמה להנחתה. למה הצדיקים האלה, הקדושים מבחינתי, בשמחת תורה, העדיפו ללכת לרקוד בנובה, ולא נשארו להקפות, ואל תגידו לי יצר הרע. תודה. אני לא יודע אם אני אאפשר לכולם לענות, בחרתי את הרב יגאל פעם. כמו שאמר אבישי וגם הרב רנדס, העולם שלו חיים הוא מורכב, הוא לא דיכוטומי. אני חושב שצריך הרבה עצות להרבה בעיות. עולם החינוכי ככל שדבר עם מרחב יותר גדול של כלים אינטלקטואליים, רגשיים, חברתיים, המון כלים אתה בא, מהמון מערכות, אתה בא מצוין, כמו שעובד פסיכולוג או עובד סוציאלי, ככל שהוא עשיר במגוון יכולות, יכול לתת מענה להרבה סגנונות. הניסיון, ההנחה אני עונה לשאלה שאתה ענית. אתה הודעת לי מראש מה התשובה שאתה לא מוכן לקבל. קודם כל אני את התשובה שאם אתה לא מקובל, אני כן מוכן לקבל. זאת אומרת, מה שאתה הנחת, מה שאמרתם לפני 20 שנה, אני שומע אותו דבר, קודם כל זה לא נכון, לפני 25 שנה לא היה עולם פוסט-מודרני, שנותן לך תשובה רצינית מאוד, למה הוא יכול להיות גם בנובה וגם שמחת תורה, כי הוא לא חייב לריבונו של עולם, הוא חייב להרגשה,
וגם בשמחת תורה זה כיף, וגם בדור זה כיף. מה הבעיה? זה הרגשה נעימה. זה גם זה הרגשה נעימה. אלוהים הלך לאיבוד. הרגש הפך להיות אלוהים החדש. או יותר חמור מזה, זה העולם שהדק, המצפן, השכלי, העיוני, או החיפוש האמת מת. אז נשאר לנו שרגשות, אז הכל יכול, כל הסתירות בעולם, הרגש סובל את כל הסתירות. אז לחשוב שלא לרדת לשורש הרוחני, האידיאולוגי, של אובדן המחשבה בעולם הכללי, של התבגרות לרגשות. אם אתה לא מבין קודם כל אידיאולוגיה, אז אתה לא תבין אחר כך למה אתה רואה סתירות במציאות, וכל המסורת עכשיו תעשה או כך או כך, או תנו פקודה כמו בראש, זה יפתור את הבעיה. לא. צריך לרדת לשורש, ולמשל, יהיה נפקא מינה בין השניים. לפי שיטה אחת אתה תגיד, בוא נחזיר לו קצת דעת, והוא יכול להבין שיש קריטריונים לשיפוט רגשי מה הוא רגש טוב, מה הוא רגש לא נוכל לפעול משחריה, היא נחמדה גם פה וגם פה, והיא לא עושה אותה צודקת. או היום העיקרון, כל מי שנעלם הוא גם צודק, למה הוא הכי מסכן. גם לא נכון. צריך להתמודד עם הדת, עם הרגש, עם החברה, עם המון מערכות תרבותיות, תורניות, לחדש בתוך התורה. אי אפשר, מה שאתה אמרת, שמענו צריך לתת תשובות לפני 25 שנה, אבל השאלות השתנו, תמיד צריך לתת תשובות, הרמב"ם כמו שהוא הזכיר כאן, הרמב"ם נתן תשובות במורה ומורים לאריסטו, אין כאן ללמוד בזה היום, כי אף אחד לא מקבל את השאלות של אריסטו, אבל יש עשרות שאלות חדשות שחייבים לתת להן תשובות, מענה רגשי, מענה שכלי, מענה חברתי, כן להתמודד ולהתחדש בעולמה של תורה, כל הזמן בלי להפסיק. אני חושב שכן, ככל שאנחנו בבית המדרש, המורים והמחנכים וההורים נתחדש בתוכנו, אתה תראה גם כן ברכה אדירה, הנוער רוצה ומשתוקק וצמא למחשבות בהירות, לרגשות טובים, למבנה חברתי אוהב. כן, אבל הוא לא מפחד מהאמת, גם מהאמת. נכון? מודרד, צריך תהליכים, אבל הוא אוהב לראות מה שנקרא פסגות לטפס עליהם. תודה רבה. טוב, ידעתי שהצלחת להוציא מהרבים את הרב יגאל. אז עוד שאלה כאן. תציג את עצמך שם מאיפה אחיה שמיר, אני שואל בהרמון. אני רציתי לשאול התייחסות לזה, נשמע נשמח שמות מעבר לזה נושא, שהנושא התרבותי של איפה אדם חי, משהו מתחייב. אם אדם רואה סדרות ואותם כוכבים שהחילונים מעריצים הוא גם מעריץ, ולא מעריץ על לחמים וכולי, אז זה לא משנה שהוא לא ילמד כל היום. השאלה היא מה אדם מתחייב מה הוא מעריץ, זה מאוד משפיע על דתי הרצף והחילון, אשמח שגם הרגע ש... זה לא שאלה, זה פשוט. ושרצות לקומר, שבמקום שאדם לא אחר, שם הוא נמצא. כן, אני לא יודע, אני לא מראה שם, אני לא מכיר דרך להגיע למדרגות בעבודת השם ולראות סתרות. אולי אני חושב שמסתכם. אני לא מכיר. האלטרנטיבות, אני לא, אף אחד לא מדבר על חילוניות רדודה בתור אופציה. זה לא הנושא. צריך להבין שבעולם של התרבות הכללית, יש פה גם קצת גבוה, לא רק קצת נמוך. על זה אנחנו מדברים. שם יש מה ללמוד, מה לעשות. זה דבר אחד. הדבר השני, אז זה כבר התחבר גם לשאלה הקודמת. תראו, כשאני אומר שאנשים לא מספיק להם, כשאנשים הולכים לראות סדרות, או כשהם הולכים לנורמה, אני חושב שאני שואל אותה, אני שואל אותי, מה חסר אצלי שהם צריכים ללכת לשם? ואני אומר, מה שקודם חסר. אם מדברים על הקפות, יש פה כמה יהודים, אני מזהה לפי צבע הזקן וכולי, שלמדו במרכז לפני למעלה 20 שנה ומעלה. במרכז היה בניין, אני גרתי ממול, במרכז היה בניין של הרב קנטמן בשמחת תורה, שיצביע על זה, סביבה חיובית, בניין של הרב קנטמן בשמחת תורה, בבקשה, אם יש פה, אני לא מדבר לבד. התחיל בשש, נגמר הרב קנטמן היה הולנדי, השעון שלו היה, התחיל בשש, נגמר בתשע. כולל הקפות, הכל מה שצריך, נכון?
עכשיו, הוא היה בניין מפוצץ, הוא היה למטה. היה בניין מפוצץ. מי בא לשם? כל מיני אנשים ש3-4 שעות של ריקודי, וואו, לא דיברו עליהם. עכשיו, הם מצאו פתרון בבניין של הרב קלטמן. אבל יש אנשים שהנפש שלהם רוצה לרקוד. והריקודים, האורה הזאת הישיבתית עם הפסוקים, היא לא עושה להם את זה. אחד תלמידיי פעם, רב ביישוב, בא לשאול אותי שאלה. באו אליו כמה יהודים מהיישוב, שכולם יש להם בעיות ריכוז וקשב. ריטלין, אתם יודעים כל המייזס, והם ביקשו ממנו רשות לעשות מניין בשבת מקוצר. שלא שמע הכל, מתחילת פסוקי בזמרה, חז"ל ניגש לאשתיו, תנועת שמע בכותרת, 18 חזרה, קרא תורה, 7 קרואים, מוסף ותחיל הביתה. שעה גג. אמרתי לו, איזה בעיה יש? הם לא יכולים לשבת שם שעתיים וחצי בבניין. אמרתי לו, חסר, מה הבעיה? מה עונה לי? הוא אומר לי, אין בעיה, אבל אם אני מקים עניין כזה, כל התישאר בעניין. עכשיו, אתם צוחקים, אבל הרב יכול לדבר עד מחרתיים על אידיאולוגיות, ואני לא יכול להתקלם בזה שצריך ללמוד אמונה. אבל בסוף, יכול מאוד להיות שאנחנו צריכים להסתכל רגע לעולם הדתי שלנו ולהגיד לעצמנו, יכול להיות שאנחנו לא נותנים מרווה מספק לנפש, זה לא רק רגשות, זה יותר עמוק מרגשות. ואנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות. לא שיש פתרונות כרגע, אבל גם זה מסלול שצריך לחשוב עליו. אי אפשר לחשוב רק על הפתרונות האינטלקטואליים. תודה רבה, אני חושב שקיבלנו פה... אני רוצה לענות, שאלה אחלה שאלה. לפני, אתם מכירים את הרב מוטי אלון, לפני 30-40 שנה הוא היה היילייט מטורף, הוא עשה טישים בכל הציבור הדתי-ציוני. זוכרים את התקופה, הוא הלך, הוא כל מקומות טישים. לפני 30-40 שנה היה אותו בעיה, אחרי זה לא הלכו לנובה, אבל ירדו לפאבים. לא השתנה. פאב, ומה היה לנו להציע? שיעור באיום, או לא באיום, כתבי הרב. בא הרב מוטי אלון. אמר, חברים, יש לי פתרון, צריך מודד עם הרגש, הילדים מחפשים רגש, לא רק אינטלקט. ואז הוא הקים את הפרויקט הענק הזה, טישים, ציונות דתית, כל המקומות יפתח עליהם. זה היה פעם דיון בין הרבנים, האם זה יפתור את הבעיה או לא יפתור את הבעיה. אז כששאלו אותי מה דעתי, אמרתי להם, בתור חילוני לשעבר, אין לכם סיכוי. מי שינסה לרדוף אחרי החוויות החושניות והרגשיות שיודע לייצר עולם שאין בו גבולות, אין בו אלוהים, אני אומר לכם, זה יהיה מרדף שאתם תהיו מובסים על כל צעד ושם. כי כל מה שאתם תביאו ותגיירו לתוך העולם הדתי, למחרת יהיה משהו חדש עוד יותר עוצמתי. איש יקר, אני אומר לך מה. לכן אני חושב שהמחשבה, שאם ניתן מענה לכל חוויה שנור מחפש, גם חייבים למצוא בתוך עולם התורה, אני לא מדבר. האם עולם התורה צריך להיות גם עולם של חוויה? בוודאי. אני לא חושב שעולם של תורה זה רק שכל. יש גם לב לבן אדם, יש גם מעשים לבן אדם. אבל אי אפשר להתנות את הכל בחוויה. היום האטמוספירה, שמה שלא מדבר אליי, לא מרגיש אליי, לא מתחבר אליו, אני לא עובד שם. אבל אנחנו יודעים שכתוב במשנה, לעולם יקבל עול מלכות שמיים, או אחר כך יקבל עול מצוות. עול, קראו זה ממש שהרב ברנדס התחיל בהתחלה. כן, צריך להחזיר חזרת נקודת היראת שמיים. הפינטלה של היראת שמיים, ששם על הנקודה הזאת זה עובד. איך עושים את זה? איך בונים את זה? אני לא... עכשיו דעת שלא יכול להיות כבדת משקל, אני לא אומר, היא כולל לדבר בצדדים. אבל המחשבה שאנחנו חייבים לתת לכל הרגשה
העולם החילוני מייצר, לייצר את זה גם בעולמה של התורה, אני חושב שזה טעות פעמיים. אחד זה לא יצליח, אף פעם לא נצליח להתחרות אותם. תודה רבה. אני חושב שקיבלנו פה חומרים לשלושה אנשים שמייצגים באמת 3 מערכות שנדרשות לכולנו, אז אני אומר תודה רבה לרב יגאל, תודה רבה לדוקטור אבישי, תודה רבה לרב